כפל מספרים שיותר גדולים מ-6 אז ככה, לוקחים שני ידיים ומתחילים לספור 6, 7, 8, 9, 10 6, 7, 8, 9, 10 למשל, אנחנו רוצים להכפיל 7 7 כפול 8 כמה זה יוצא? 7, 6, 7, 6, 7, 8 יופי אז מה יוצא? 1, 2, 3, 4, 5, מה מעל 1, 2, 3, 1, 2, 3 כפול 2, 6, 1, 2, 3, פה 2, 3 כפול 2, 6. מה קורה עם העשרות? 1, 2, 3, 4, 5, 4, יופי, 56. עכשיו למשל, אנחנו רוצים להפעיל תשע לשבע. תשע כפול שבע. כן. תשע כפול שבע. אחד. אחד, שתיים, שלוש. אחד כפול שלוש. שלוש. כמה נשאר אחד? שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שתיים שלוש, ארבע, חמש, שש, שישים ושלוש. יפה. נו, ועוד דוגמא. שבע כפול שבע. שבע כפול שבע. אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים, שלוש. שלוש כפול שלוש. תשע. כמה נשאר? אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ארבעים ותשע. יופי. קצת מיומנויות. ויוצא לכולם. הכל כמו שצריך, ואתם יהיו מומחים בלוח הכפל בהצלחה, כל טוב להתראות.